הדרבי התל אביבי הגדול מחכה רק לשריקה של זיו אדלר, תכף יפנו את הבלונים המיותרים על קר הדשא, אדלר מאפס שעונים, רייכרד וספורי יוציאו את המשחק הזה לדרך. הפועל תל אביב באדום לבן שלה תוקפת את השער שמימין, מדוע ארוך ראשון לעבר אנטל, והנה כבר יש אבוקה שמושלכת לרחבה של רייקוביץ' מהיציע של מכבי תל אביב. השופט יהיה חייב לעצור את המשחק כדי שיפנו את האמצעים הפירוטכניים. גם ביציע יש אחת. כן. זה מאוד יפה לעין, אבל זה מאוד מסוכן ומיותר, והיינו רוצים שהדברים האלה לא יקרו ולא יהיו. ונקווה שזאת ההפרעה האחרונה כאן בדרבי. ערב טוב לדניאלה סמארי, מתכון ראשון בנושא הקהל של מכבי. ערב טוב, זה לא ממש רק על הקהל של מכבי, בואו אני אספר לכם שבמשטרה בעצם אנחנו רגילים תמיד לראות דגלי פריסה והמון אביזרי עידוד בפתיחת דרבי, והפעם לא ראינו את זה, כי במשטרה פשוט לא הסכימו שהאוהדים יכניסו את זה מחשש שיכנסו אבוקות, והנה אנחנו רואים את התוצאה למרות כל הערכות המיוחדת, למרות 450 מאבטחים ו-150 שוטרים, האבוקה נכנסה ואביזרי עידוד לא נראה הערב. כן, תודה רבה דניאלה, אני מקווה שזה החור האחרון בהגנה של כוחות הביטחון כאן הערב. זה אבי עם כדור ראשון, וגילי ורמוט שזוכה לבוז גדול בכל נגיעה שלו בכדור, הקהל של הפועל מתקשה עדיין לראות את ורמוט. הקהל של הפועל לא אוהב את השלישייה הקדמית של מכבי. כן. הם כולם היו בהפועל, כל השלישייה. אבל ורמוט, תסכים איתי, היה הכי מזוהה, הכי מחובר לקבוצה הזאת מכל השלושה. אל תדאג, זהבי ובן חיים לא יקופחו. יובל שפונגין חוזר להרכב של מכבי תל אביב. מגיע הריב שלו והכדור יישאר של הפועל. דרך אגב, את שפונגין לא כל כך יקללו, למה יש לו אח בהפועל תל אביב. זו חצוי. יד אבו עביד כבש בדרבי הראשון שלו בגביע הטוטו. שחקן שהגיע ממכבי נתניה. זה אבי שם. ריקן שולח כדור עמוק לטל בן חיים. וינטרה מלווה אותו. ויש שם עבירה.